מיס אשנה, ואני רוצה את זה שאנחנו נתקלים על התוך הקצה, אפשר לשאול את זה של משהו. אני מסתכל על עצמי בתור מנכ"ל של חברה, אני מנכ"ל של חברה של עובדי תוכנה שבתוך הערכות נפש ומובל מרכבות. כשאני מסתכל על עצמי אחורה, אני מבין שאני מתנהל תמיד, מאז שהקמתי את המיזם שלי, לנקודת משבר אחד ולנקודת משבר שנייה. מכישלון אחד לכישלון שני. מה מזעזע. אבל אני יכול להגיד לכם שאני מנתח את הדברים האלה, אני מבין שההצלחה שעומדת מאחורי החברה שלנו, היא באה דווקא בגלל הכישלונות ובגלל נקודות משבר שאני מדבר. וההצלחה, אני חושב שבמשך חמש שנים שאנחנו קיימים בשוק, ההצלחה היא די אדירה. המוצרים שאנחנו מפתחים, משתמשים היום בעולם, סדר גודל של כ-100 מיליון משתמשים, אבולוציה של סטארט-אפ שהתחלנו לעבוד איתם מתחילת דרכם, כבר עברה את המיליארד דולר, אנחנו התחלנו מהיום הראשון לעבוד על מוביט, היום אנחנו עובדים במוד סטארט-אפ מאוד מאוד חזק בצרפת, שב-2017 נחשב לסטארט-אפ המצליח בצרפת שנקרא מיינטיים, אנחנו עוברים כמה מקומות גדולות. ואני יכול להגיד לכם שאני לא יודע באיזה שלב כל אחד מכם נמצא, אבל ברגע שנכנסים למסלול של יזמות, יחסית מהר מבינים שנכנסים לתא בתוך רכבת טרף. ואז מהנקודה הראשונה אתם מתחילים לעלות, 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 לעלות למעלה, והאדרנלין, אתם מרגישים את האדרנלין בדם והכל עובד ואתם אומרים הצלחה, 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 הצלחה והכל הולך טוב, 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 טוב עד שאתם מגיעים לפיק וברגע של הפיק אתם מרגישים את ההרגשה הזאת לפני שקורה משהו אתם עוד לא מבינים מה הולך לקרות אבל כאילו אתם מרגישים כבר בשינוי הזה ומתחילה לדרימה והג'ים מתחילים לעלות והגוף שלכם כבר לא מסוגל להקל את הדברים האלה, אתם סוגרים את העיניים, אתם נופלים לתוך תהום, ואתם לא יודעים מה לעשות עם זה. ואני חושב שהשינוי שעברתי אני באופן אישי במשך שנים האחרונות, זה בעצם זה שאני הבנתי שהנקודה הכי תחתונה היא מסתירה מאחוריה הזדמנות, תמיד. ההזדמנות תמיד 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 נמצאת שם. וההבדל ביני היום לביני לפני חמש שנים, זה שאני לא ידעתי, זה שזה יקריס לי. זה שאני לא ידעתי להתנהל מתוך ההזדמנות הזאת ולא ידעתי לזהות אותה. וזה לא אומר שכשאתם הגעתם למטה, שחד משמעית תקום. זה אומר שאם אתם יודעים לראות את ההזדמנות הזאת ותמיד שם, ותדעו לנצל אותה בצורה מאוד מאוד נכונה, העלייה הבאה תהיה הרבה יותר גבוהה. וכדי להסביר את זה, אני רוצה להקריא לכם שיר טיבטי עתיק שבנוי מחמישה בתים. אז ואני, ברגע שאני אקרא אותו, אני רוצה שכל אחד מכם יסתכל עליו מתוך מקום שלו, במיזם שלו, איפה אתם נמצאים בתוך המיזם שלו ואיך אתם מתנהלים בתוך המיזם שלכם. אז הבית הראשון. אני הולך ברחוב, במדרכה יש בור עמוק, אני נופל לתוכו, אני אבוד, אני חסר ישע, אין זו אשמתי. לוקח לנצח למצוא דרך החוצה. בית שני. אני הולך באותו רחוב, במדרכה יש בור עמוק. אני מעמיד פנים שאינני מבחין בו. אני נופל בתוכו. שוב. אני לא יכול להאמין ששוב הגעתי לכאן. אין זו אשמתי. ושוב לוקח לנצח לצאת. בית שלישי. אני הולך באותו רחוב. במדרכה יש בור עמוק, אני רואה אותו, אני נופל לתוכו בכל זאת, כוחו של הרגל, עיניי כוחות, אני יודע היכן אני, זוהי אשמתי, אני יוצא מיד. בית שלי, אני הולך באותו רחוב, במדרכה יש בור עמוק, אני עוקף אותו. בית חמישי, אני הולך ברחוב אחד. אמרתי כבר לסתום את החור? אה? Yeah.
אבל לא תגיד לי עכשיו, שזה כמו נצבר יותר. כן, אז נשבוע את הרשות. אז אני חושב, אני רוצה שתיקחו ממש דקה בשקט מזמנכם ותצטרו לעצמכם עוגה דמיונית כזאת, תחלקו באחוזים איפה אתם נמצאים. אני יכול להגיד על עצמי שלפני מספר שנים הייתי בבית מספר 1 ובבית מספר 2 רצוף לחלוטין. היום אני, ההתפלגות שלי היא בבית מספר 3, שאני, שיש כוחו של הרגל ואני נוחל את הבור ואני קם מיד ואני ממשיך הלאה, אני רואה את הבור, אני עוקף אותו, או שאני הולך בדרך אחת. אז אני חושב שהדרך להצלחה היא בעצם לזהות את ה... ובכלל, אני אצא את ההרצאה היום ממקום של איפה אני נפלתי לבורות ואיפה הסטארט-אפים שאנחנו עבדנו איתם במשך שנים, איפה הם נפלו, ואני מקווה שתיקחו את הידע הזה ולא תקראו לי אותם בורות. אז בואו נתחיל עם הקורא הראשון, שנקרא פוקוס. מה זה מבחינתכם פוקוס? אני יכול להגיד על עצמי שאני במשך שנים חייתי באשליה מלאה שאני עובד בפוקוס מלא. אני הייתי קם בבוקר, ב-6 בבוקר, הולך לישון ב-12 בלילה, לא מרים את הראש, אבל לא מספיק כלום. לא מספיק כלום, וממש לפני, אני חושב, זה מדהים. אני שנים כבר ביזמות, ואני חושב שלפני שנה, שנה וחצי, רק הבנתי שאני רחוק מלהיות בפוקוס. אני בכלל לא הייתי בפוקוס המון שנים. אז אני רוצה לשאול אתכם, כאילו, איך אתם רואים? מה אתם חושבים? מה זה פוקוס? מה זה לעבוד בפוקוס? ממוקד מטרה אולי? ממוקד מטרה. חלוקת זמן לתפונה. זמן, כן, מאוד חשוב. חלוקת זמנים. מה זה מטרה אתה רואה? אתה יכול להגדיר אותה, מראש. להחליט אולי מטרות, לא מטרה אחת. אני יכול להגדיר שכמה מטרות, אבל לפחות להגדיר איזה יעדים מסוימים שאליהם אתה תתמקד. בסוף הכל מפוזר, אין מה לעשות, אבל משהו אחד לפחות זה לארץ נמשוך. משהו אחד. יעילות בעבודה. יעילות בעבודה. יעילות בעבודה. איך אני יעיל? יש משימות שהייתי נותן לאנשים אחרים לעשות למשל. ואז ככה לשנות את הפוקוס הטוב הזה. אבל איך אתה בעצם מפזר את אותם המשימות? מה בעצם המשימות החשובות ומה המשימות הלא חשובות? בקשר ל... מה המשימות החשובות? אבל אם אני מוקר את הפרויקט אז אני יודע לזה את המשימות השם. מי הלקוחות שלי, מה המוצר שלי, מה הvalue שאני נותן ללקוחות שלי, מי המתחרים שלי, ואיך אני רוצה להגיע ללקוחות שלי עם מוצר שלי. זה קרוב, כל כמה דברים מאוד מאוד קרובים למה שנקרא פוקוס. ואני יכול להגיד לכם שאני עבדתי בדיוק באותה צורה, הייתי מאוד מאוד קרוב לפוקוס. ומה שזיהיתי שפוקוס זה בעצם מתמקד בדבר אחד, בדבר אחד בלבד. וכשאני מסתכל על פוקוס כעל משהו שהוא מאוד מאוד מיקרו, זה בעצם להגיד לא לדברים. זה בעצם לזהות דברים שאני לא צריך לעשות כרגע. זה לא לשלוח אימיילים שאני לא צריך לשלוח. זה בכל דבר בחיים, זה להיות בהופעה ולא לפתוח את הטלפון כדי לסלם את ההופעה. כי אז אני מפספס את ההופעה. אני מצלם אותה, אבל אני מפספס את האיש. ברגע שאני מצלם אותה, אני נמצא גם פה וגם באינסטגרם. אז צריך להחליט מה יותר חשוב. אם אתה רוצה להיות באינסטגרם, זה בסדר גמור, אפשר להיות באינסטגרם. אם אתה רוצה ליהנות מההופעה, תהנה מההופעה. אם אתה רוצה להיות בישיבה, תהיה 100% בישיבה. אם אתה רוצה להיות בהרצאה, תהיה 100% בהרצאה. אבל תהיה שם, תחליט מה אתה רוצה לעשות, ותתמקד אך ורק בדבר אחד. ואני רוצה להרחיב עכשיו, אני רוצה ממש להרחיב את הנושא הזה ולהגיד, הרי אוקיי, אנחנו יכולים נקודתית לבחור מה חשוב לנו כרגע, אבל האם זה הדבר הנכון להתעסק בו נכון לעכשיו? ואיך אנחנו בכלל גוזרים ובוחרים ממגוון האפשרויות הרחבות שקיימות בידינו את אותו הדבר הנכון שאנחנו צריכים לעשות כדי להגיע למטרה? והדבר הזה נקרא חזון. כולם מדברים עליו? ואני לא בזמן קראתי. אז קודם כל אני אתן דוגמה של חזון של שתי חברות מאוד מוכרות של קיקסטארט. של קיקסטארט, החזון שלהם, Help bring creative products to life.
לחזון של חברת סוני, to inspire and fulfill your curiosity. מה זה אומר? זה אומר, אני רוצה לתת מענה לקיורוסיטי שלי. האם זה בכלל אפשרי? האם אני בכלל יכול לספק את הסקרנות אי פעם? לא, אבל זה משהו שנמצא שם מאוד מאוד רחוק, קרוב, ולשם אני הולך. וברגע שאני הגדרתי את הדבר הזה שנמצא מאוד מאוד רחוק, שזה לא מטרה, זה חזון שמוגדר שלשם אני רוצה להגיע. משם אני יכול לגזור מטרה שהיא יותר קצרה, מטרה לשלוש שנים, שהיא גם כן מאוד מאוד ברורה. וכל פעולה שאני עושה מתוך החזון, כל החלטה שאני לוקח מתוך חזון, זה החלטה שאני אשלם אותה והיא הולכת במיתם לחזון. וכשאני גוזר את המטרה לטווח של שלוש שנים, של שנתיים קדימה, היא הולכת במטען לאותו חזון. במטרה הזאת יכולה להיות כל מטרה, היא יכולה להיות מוניטיזציה, היא יכולה להיות קונברשן, היא יכולה להיות ריטנשן של משתמשים, כל דבר שאתם תזכרו לנכון מתוך אותו חזון, אבל זהו מטרה אחת. ואז אתם גוזרים את זה עוד יותר למטה, לשנה, חצי שנה קדימה, למטרות יותר קטנות, וברגע שיש לך מטרה של חצי שנה קדימה, כשאתם ממש ממש יכולים לזהות אותה, מהמטרה הזאת אתם יכולים לגזור כבר טקטיקות. ואת הטקטיקות האלה אתם יכולים לפזר בעצם לטווח של יום לטווח של שעה. כאשר כל טקטיקה היא באה במטעם של אותה מטרה. טקטיקה היא באה במטעם לאותה מטרה שאנחנו רוצים להגיע. וברגע שאני מפוקס ועובד תמיד, תמיד, תמיד על דבר אחד, הסיכוי שלי להגיע לשם הוא מאוד מאוד הרבה יותר טוב. אני יכול להגיד לכם שלפני חודש נפלתי לבור. אני הבנתי את הנושא הזה, אבל תמיד, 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 כשאתה מפוקס, ועוד איזשהו הזדמנויות שאתה אומר, וואו, זו הזדמנות חד פעמית בחיי, אני חייב ללכת על כך. אז קרה דבר מדהים, שעצר בעצם את החברה שלי לחודש שלם, ולא עסקתי לא את זה ולא את זה. הגיע לי יזם מאוד מאוד חזק, חזק בקנה מידה שכולכם מכירים אותו, הוא בעלים של חברת מדיקל בין הגדולות בארץ, הוא מריץ כמה סטארט-אפים במקביל, יש לו קרוב ל-150 קליניקות וסדר גודל של 1,000, בן אדם שיודע מה הוא עושה, הוא מחובר מאוד מאוד לעולם הרפואה, מאוד מאוד חכם, והגיע עם רעיון אליו, וגם עם כסף, כאילו חבילה שלמה של מפה אתה יכול להצליח. חתמנו על חוזה תוך שבוע, זה לא קרה לי לעולם. אחד מהפרויקטים הכי גדולים שקורים בחברה, זה בדרך כלל זה דברים שנסגרים במשך חודשים, לפעמים שנים. תוך שבוע חתמנו, התחלנו לרוץ. חודש, חודשיים, שלוש, בפיתוח, פיתוח, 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 ופתאום אני מרגיש שמשהו לא מסתדר לי. מה זה לא מסתדר לי? הפיתוח מתקדם מאוד מאוד טוב, והביזנס לא הולך לשום מקום. הייתה לי הרגשה שהבן אדם פשוט לקח, נתן תנופה לכל הדבר הזה, והופ, עזר את זה. קיימנו ישיבה, באנו לאותו יזם ואמרנו, ולקחנו החלטה מאוד מאוד אמיצה, שאנחנו לא רוצים להמשיך בפיתוח של הדבר, כי זה לא הולך לשום מקום. דיברנו לאותו יזם, אמרנו לו, תקשיב, אתה חייב למנכ"ל. אתה מתעסק במיליון דברים, אתה חייב שיהיה לך מנכ"ל בתוך חברה, תגייס לעצמך מנכ"ל, תשים מנכ"ל שיריס את הביזנס שלך קדימה. אחרת בואו נחשוב ביחד, יכול להיות שצריך לעצור את הפיתוח, כי יש לנו עוד כמה חודשים, זה המון המון כסף שאתה מבזבז עליו. עומר, לא בזבז שקל אחד, אני רוצה למצוא מישהו עם רעל בעיניים, שנכנס ועושה יחד איתי את העבודה. הלכנו הביתה, אני מנכ"ל את החברה שלי יחד עם עוד שותף, ואמרנו, אוקיי, טוב, יש לנו עכשיו שני מנכ"לים בחברה, too much, בואו נפזר סיכונים, אני אמצא לשם, אתה נשאר פה, הכל טוב ויפה. מגיעים לישיבה בעוד שבוע לאותו יזם, אומרים לו, תקשיב, אני רוצה למנכ"ל את החברה שלך, אני נכנס, אני בפנים. אומר, מצוין, קפץ מהכיסא, הכל טוב ויפה, אני נוסע עכשיו לחו"ל, פגישה בעוד חודש. פגישה בעוד חודש, כשאנחנו מדברים על החוזים, מדברים על איך אנחנו מתנהלים. באותו חודש אני מתעסק בגלובל ויט ואני מתעסק בזה. תכלס, אני לא מתעסק לא שם ולא שם. אני מגיע, אני נותן פיץ', ומה קורה שם? הפיץ' לא משהו, כי לא למדתי את הנושא. לא הבנתי נכון את הביזנס. והפיץ' הוא אומנם הרבה מילים יפות, אבל אין מאחוריו בשר. ואז אני אומר לא.
חודש, חודש עבודה שלם אני גזקתי מעצמי, שלא לא התקדמתי, לא, לא בבית ולא לבית. כי סטיתי מאותו דבר אחד שאני צריך לבצע. אז לא משנה איזה הזדמנות בעיות, בעיות לכם, תבינו שכמה שהזדמנות היא טובה, אבל היא לא במיתן לאותה מטרה שאתם עושים, זה רוב הסיכויים שזה פשוט לא יעבור. נושא אחר, פיק פרפורמנס. פיק פרפורמנס, מה זה פיק פרפורמנס? פיק פרפורמנס, חשוב לכם להבין שהפיק פרפורמנס זה לא אתם. פיק פרפורמנס זה איך אתם גורמים לצבע שלכם להיות בפיק פרפורמנס. אז נכון, בשלב הראשון אתם לגמרי לגמרי לבד כשאתם מתחילים את דרך היזמות שלכם, ואתם גם מנקים, גם מכיני קפה, גם מפתחים, גם ביזנס דבלופרס, הכל, אתם עושים את הכל לבד. אבל לאט לאט אנשים מתחילים להצמד לכם. ואני יכול להגיד לכם ש... אם אתם תצליחו, וזו עבודה מאוד מאוד קשה, לרתום את האנשים ולמצוא את האנשים נכונים ולהביא אותם לפיק פרפורמנס, הם יעשו בשבילכם את כל העבודה שאתם צריכים לעשות. וצריך לחשוב פה על בעצם שלושה דברים עיקריים. מי הם האנשים שאתם צריכים לגייס, שאמורים להיות יחד איתכם? איזה תכונות אמורות לאנשים האלה? ואיך אתם מנהלים אותם אנשים? אז נתחיל מהשאלה הראשונה, זה בעצם... זה בעצם מי האנשים ששם נגדת אותם. בהסתכלות על חברות מצליחות אני יכול להגיד שמי שהצליח זה מי שחשב בשלבים התחלתיים בצורה מאוד מאוד גלובלית. זאת אומרת, יש נטייה בגלל מחסור של כסף להכניס אנשים שיש להם נגזרת ישירה של מה הוא נותן ומה הוא מבין נכון לעכשיו, אוקיי? אני יכול להגיד גם על עצמי וגם על סטארט-אפים אחרים שאנחנו עבדנו איתם, שגיוס נכון של אנשים שהם כביכול לא מביאים לכם כסף ותוצר מיידי, זה עושה פליי. אז אחד מהאנשים שאני חושב שהכי חשוב לקחת, ואני לוקח אותם גם היום, זה אדוויזר. זה אדוויזר של אנשים שבעצם נכנסים, שיש להם את הידע שהוא לא משותף אתכם. כי הבעיה העיקרית של כל בן אדם, שהעולם של הידע שלו מתחלק בצורה כזאת. דברים שאני יודע, זה דברים שאני לא יודע. עכשיו, דברים שאני לא יודע, זה גם דברים שאני יודע, כי אני יודע שאני לא יודע אותם. אבל יש עוד חלק מאוד מאוד גדול, דברים שאני לא יודע, שאני לא יודע אותם. והדברים האלה, אין לי שום גישה אליהם. אין לי שום גישה. לכן מאוד מאוד חשוב בשלבים ראשוניים לגייס אנשים שיקחו אתכם ויצביעו לכם על אותם נקודות, כמה שיותר אנשים. אני מגייס גם נכון עם כל הידע שרכשתי במשך שנים, אני צמא לאנשים כאלה. אני רוצה שאנשים כאלה יהיו יחד איתי, ואני מעדיף שזה יהיו אנשים שהם הרבה יותר חזקים ממני. כי מחלשים אני יכול ללמד אותם, אבל אני לא יכול לקחת אותם משהו דבר. האישויות השניות, אני לא יודע באיזה סטטוס או באיזה תחומים יותר מתעסקים, אז אני אתן כרגע סתם בוסט כזה של כמה תחומים שצריך לחשוב עליהם. מחלקת HR. מחלקת HR עושה פלאים לחברה. היא עשתה פלאים לחברה שלנו. היא גם יודעת לגייס את האנשים הנכונים, היא גם יודעת לרתום וגם להסתכל איך החברה מתפקדת והפרפורמנס של החברה פשוט גדל. ביזנס אנליטיקים, מנהלי כספים, זה כל האנשים שבעצם נותנים לכם אפשרות לנהל. זה אנשים שנותנים לכם אפשרות לא להתעסק בשוטף ברמיים, גם אם אתם יודעים את זה, גם אם אתם יודעים לשבת יום-יומיים ולהסתכל מה קורה עם הכספים שלכם בתוך חברה, אבל בזבזתם יומיים ואתם מותשים מזה, וכשאתם מסתכלים על המספרים האלה אתם כל כך עייפים מזה שאתם לא מסוגלים לנתח אותם בצורה נכונה. וברגע שאנחנו החלטנו באיזה שלב אנחנו מגייסים את האנשים, אנחנו צריכים לבחור את האנשים הנכונים. עכשיו אני לא אכנס לפה, יש שני ספרים, יש ספר מאוד מאוד חזק שבעצם מסביר את זה, אני מאוד ממליץ לקרוא אותו, הוא נקרא Solve Your Problem Number One Who. הוא מסביר איך לגייס את אותם האנשים, איזה תכונות אמורים לאותם האנשים ואיך לבחור את אותם האנשים. ודבר הבא זה ברגע שגייסתם את אותם האנשים, זה בעצם צריך להניע אותם. יש לכם את הדרים טים, אבל את אותו דרים טים צריך להניע. ואני אראה לכם תמונה איך מנים לא נכון.
מנהל. מה אתם רואים בזמן הזה? המצאת הגלגל לא הגיע אליך. לא, הגלגל למעלה, יש להם גלגלים בתוך הגלגל. זה במקום הנכון. אבל למה הגלגלים למעלה? למה הגלגלים, למה בכלל לא רואה את הגלגלים? כי הוא עסוק מלכשה. סתם רץ קדימה, הוא לא עצר לדאוג מה קורה מאחור. נכון. נכון, זה אותו מנהל שבעצם... קודם כל אין לו חזון, מסתכל למעלה, הוא לא רואה קדימה. הוא כל כך, הוא עושה את כל העבודה. הוא, לא האנשים האלה שעובדים לו, הוא סוחב לבד את כל העבודה הזאת. כי הוא מפחד שהאנשים האלה יעשו טעויות. כי הוא חושב שהוא יודע את הכל. אז כמות העבודה שמתווספת על הפולקה גדולה שהוא בכלל לא מסוגל להסתכל אחורה ולראות שהגלגלים שלו מרובעים, שהוא פשוט צריך להחליף אותם. ומה קורה לצבע שלו? מה הצבע שלו רואה? הצבע שלו רואה רק את האחורה של העגלה. הצבע שלו מבולבל ובכלל לא יודע לאן הם נוסעים. הוא קם בבוקר, מסתכל על החור של העגלה, דוחף, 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 מזיע, והעגלה לא מגיעה לשום מקום. אז מה אפשר לעשות? אז קודם כל להראות לצוות, לצוות את החלום, ובכלל לאן אנחנו הולכים, להסביר לצוות מה המטרה שלו, לאן אנחנו הולכים. המטרה שלי לא מנהל, אני חושב שיש פער גדול בין מנהל ימני. אני גם הציע, הוא אמור להיות המנצח של זה כזמות. הוא לא אמור לעשות, זה לא נכון, אבל בוא נגיד. הוא לא אמור לעשות כלום. הוא אמור להסתכל על הצד ולעשות אנליזה, ולהיות המנצח של אותה תזמורת שנמצאת חברה שנקראת חברה. ניהול מיקרו, מה זה ניהול מיקרו? מה בכלל לדעתכם עושה ניהול מיקרו? מה טוב ומה רע בניהול מיקרו? ניהול מיקרו זה מחלה מאוד רצינית שלא מאפשרת לעסק לגדול, כי אתה מתעסק בהמון פרטים קטנים שאתה רוצה שהם יהיו מושלמים, נכנס לאנשים מה הם עושים, ואז גם הבן אדם שאתה יושב ועושה לו מיקרו-מנג'מנט הוא מתוסכל כי אתה לא נכון לחופש וגם אתה מבזבז את זה המון המון זמן ובסופו של דבר אתה לא יכול לעשות עם התוביל את החברה. נכון. אבל זה בתנאי שעובדים אנשים בסוג המקצועים שלגמרי יודעים מה הם עושים, כי אני לא שם עובד עם סטודנטים באוניברסיטה ואני צריך ללמד אותם, אז אני חייב לפעמים להיכנס לעובי הקורה ולראות כי יש לי ניסיון בעבודה מהסוג הזה. אז לפעמים ניהול מיקרו מתוך ידע יכול לעזור, אני לא יודע אם זה חברה, אבל אני לגוף כזה שמצריך ידע מקצועי מאוד רחב להתקדם. יכול להיות שבשלבים ראשונים זה נכון, אבל אין אולי לשלב הראשון יותר נכון. אולי להפריד בשני דברים, בין ניהול להדרכה. כי מתי שאתה עובד עם הסטודנטים שלך, אתה מדריך אותם פעם אחת, זה לא שאתה אומר להם כל פעם זה בטוח, ככה וככה. זה בטוח, אחרי שאתה בן אדם על הנכון, באמת. אחרי שאתה מדריך, אתה יכול לתת לו באמת להמשיך לזרום, ואז אתה באמת מנהל. לגמרי. כשאני אומר ניהול מיקרו, אני מתכוון לזה שאני מפחד שהטאסק לא יעשה. כן. ואז אני נכנס לטוסק הטאסק כזה, אבל מנהל מנהל מנהל, ואני משגיע בכל צד שבן אדם עושה. והתוצר של זה, שבסופו של דבר, אני בזבזתי את הזמן שלי, ואני לא מצייץ את הפוטנציאל שיש אצל בן אדם. כי אני הגדרתי לו פיזיק את הקופסא. אני אמרתי לו לפה, אתה צריך להגיע, הוא הגיע לפה, הוא שטף ידיים. אבל הוא יכל להגיע לפה. אבל נניח יש כלים ניהוליים שמאפשרים לך לדעת בכל נקודת זמן איפה כל אחד נמצא. זה נקרא ניהול מיקרו? למשל, מי שמכיר את רנו פה? מישהו... כן, בטח. זהו. כשאני מראה לאנשים, לקולגות שלי, שאני עובד עם טרלו עם הסטודנטים, הם אומרים לי, אתה פשוט מטורף. אבל אני חושב שזה כלי מדהים, כי אני נוסע ברכבת, וסטודנטים מעדכנים אותי בזמן אמת איפה הם נמצאים. אז אולי זה להיכנס להם לחיים, אבל מצד שני אני מגדיר לעצמי מטרות ויודע לעמוד בהם. אבל השאלה אם זה באמת... לא, אבל זה לא אתה, זה צוות, זה כלי לצוות. טרלו זה למשל. זה כלי לצוות, בשביל לתקשר. אבל זה מיקרו, זה ממש ניהול מיקרו? לא, אבל זה צוות, זה צוות שרואים שם מי עושה מה. זה חשוב מאוד, זה לא מיקרו-מנג'מנט. זה עבודת צוות. טוב. זה לא שלך, זה כלי של הצוות. אולי לך גם אם אתה רק יודע מה הם עושים, או שאתה גם נכנס להם, או לא ככה, מרים טלפון מהרכבת, אין אותו שהתקן. לא, אני יכול לענות להם שם. אני יכול לענות להם, אני יכול להגיד להם מה לעשות כדי לשפר את הדברים.
אז זה, אי אפשר להגיד שזה לא ניהול מיקרו, זה לדעת בכל שנייה איפה כל אחד נמצא. אבל גם את זה אתה יכול לקחת, זה יכול להרחיב, איך אתה עושה את זה? זה בעצם לא, אתה עושה לא נכון, לא, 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 אפשר להיות יותר נחמד, כן, אבל לא, זה נשמע הרבה יותר גרוע ממה שזה באמת. לא, אני מכיר. שאלה שקיימת בכל הזמן צפה, כי זה באמת שאלה טובה. אני חושב שבסופו של דבר, בסופו של דבר, אתה יכול למקסם את היכולת של בן אדם ברגע שאתה לא נותן לו לפחד לעשות טעויות. אתה נותן לבן אדם לטעות, אתה מכוון את הבן אדם, כי גם אתה טועה, וגם אני טועה, וכל אחד מאיתנו טועה. ההבדל בינינו זה פשוט איך אנחנו רואים את הדברים. וברגע שבן אדם לא מפחד לטעות, לא מפחד להביא את דעה, לא מפחד לנסות דברים, אז אני חושב ש... מאותו בן אדם, אתה תקבל בסופו של דבר אדם שעובד שיש לו השראה, ועובד שיש לו השראה לעבוד, הוא מביא תוצאות הרבה הרבה יותר טובות. תרבות ארגונית. תרבות ארגונית, בארגון שלי ובארגונים שאני ראיתי, ברגע שהתמדנו, זה התחיל לעשות פלאים. כי בכל ארגון, יש כל מיני אנשים, זה אוהב סקי, זה אוהב סיגריות, זה אוהב ללכת לים, וזה אוהב לעבוד, וזה עוד פחות עובד לעבוד, וזה... וצריך למנות משהו משותף, אוקיי? כי בסופו של דבר, האישות שנקראת חברה זה משהו הכי שעובד ביחד. צריך למנות משהו משותף שמייחד את כל האנשים. והמשותף הזה הוא נכון גם מבחינת גיוס. היום כשאני... אני מגייס בן אדם, אני לא מגייס בן אדם רק לפי היכולות הטכניות שלו. אני מסתכל האם הוא מתאים לתרבות הארגונית שלנו. עכשיו, תרבות הארגונית שלנו מחולקת לשלושה דברים. זה יכול להיות נכון, לא נכון, זה יכול להתאים לי ולא להתאים לכם, אין פה נכון, לא נכון. התרבות הארגונית שלנו בנויה משלושה דברים. מנהיגות, שקיפות ואלימות. אוקיי? ככה אנחנו עובדים פנים ארגונית בתוך החברה. זה אומר שכל אחד בחברה שלנו יודע מה אני עושה וכל אחד בחברה שלנו יודע כל מה אנחנו נותנים לאנשים להיות חופשיים לעשות דברים ואנחנו מתנהלים גם כלפי לקוחות שלנו בצורה כזאת. גם פה יש שתי ספרים מאוד מאוד חזקים, אחד מהם זה קלאסיקה, שישים כל השיר שנקרא Good to Great, אני ממליץ לכם לקרוא, וטוני קייש, Delivering to Happiness. זה בחור שעשה כמה אקזיטים של כמה מיליארדים, כמה מיליארדים. הוא מכר, אחד מהמיזמים הוא מכר למייקרוסופט, אחד הוא מכר לאמזון, עשה כסף. שהוא מדבר בדיוק על זה, כאילו, על התרבות הארגונית. קבלת החלטות. עקרונות של מנהיגות. אז זה לא שלושת עקרונות של מנהיגות, יש הרבה יותר, אני לקחתי קורס שלם במנהיגות באוניברסיטת תל אביב, מאוד מומלץ, אבל אני יכול לתמצת את זה ולהגיד ששלושת עקרונות הכי חשובים זה לתת השראה לאנשים, לתת מוטיבציה, להוקיר ולהודות. השראה זה גם כן, אין לי יותר מדי זמן לדבר על זה, אפשר לדבר על זה הרצאה שלמה. ואני חושב שאחת הנקודות הכי חשובות בלתת השראה זה להיות אותנטי מי שאתה אומר, לא לפחד לחשוף את מי שאתה ולשתף את הדברים. מוטיבציה, אני אמרתי, מיקרו ניהול, הוא מוריד את המוטיבציה. הוא פשוט אנטי מוטיבציה. ודבר נוסף שאני עושה, אני משתדל לעשות מדי יום לכל אנשים נכון, אני לא משתדל. אני יודע להגיד. לא. לא סתם, על משהו אמיתי שאנשים עושים אצלי בחברה, זה פרוגרמטיקלי טעון אצלי במוח שאני מדי יום צריך לגשת עם מישהו ולהודות לו על מה שהוא עושה. והיחסים לאט לאט עם אנשים משתנים והצוות והאווירה ומה הצוות מוכן לעשות בשבילך זה משתנה לחלוטין. אני יכול להגיד לכם על בחור אחד שהיה לו הוא היה ביצועיסט בצורה מטורפת, אבל לא יכולתי לנהל אותו.
אני מצאתי את עצמי חצי יום. הבן אדם עובד, וחצי יום אני מנהל את שיחות השראה ושיחות מוטיבציה. ובחצי יום שאני הולך הביתה, אני רק חושב על הבן אדם. הייתי כבר קרוב להגיד לו ביי. והיה לי מאוד מאוד קשה, בן אדם, אחלה בן אדם. שוב פעם, מבחינת ביצועים, ביצועים מדהימים, אבל משהו לא עבר. הכנסנו את התרבות הארגונית, מאוד מאוד פחדתי להכניס את זה לתוך חברה. וביום הראשון הראש היו אנשים התבאסו, כפי שציפיתי. ובמשך שבוע כולם היו הולכים מבואסים מהדבר הזה. ובעוד חודשיים אותו בן אדם, במסיבת חברה קם ואמר, אני כל כך גאה לעבוד בגלובל ויו. ואתם יודעים מה זה עשה לי? זה פשוט משהו שהתחיל לעבוד בצורה אחרת לחלוטין. קבלת החלטות. אז ביזמות אנחנו, אחת מהבעיות הקשות שאנחנו תמיד מתמודדים על בלתי מודע. אנחנו לא יודעים איך להתנהל. כל החלטה שאנחנו לוקחים, אנחנו לא יודעים מהי התוצאה של אותה, של אותה, של אותה, של אותה החלטה. ומה שמנהל אותנו זה פחד מכישלון. פחד מכישלון הוא בעצם, אותי לפחות, הרבה פעמים, עוצר מבכלל לקחת החלטה. וזה הדבר הכי לא נכון שאפשר לעשות. כי כל רגע שאני לא לוקח החלטה, אני נשאר עם מה שיש, אני לא זז קדימה. לא משנה איזה השלכות יהיו לאותה החלטה. וההבדל בין אדם אמיץ לבין אדם פחדן, זה לא שלבין אדם אמיץ אין פחד. ההבדל הוא פשוט כזה שהוא יודע לקחת את הפחד ביד וללכת יחד עם הפחד. מה שמאוד מאוד חשוב בקבלת החלטה זה להסתכל לא מתוך הפחד, אלא להסתכל מתוך התמונה מלאה. אני אתן לכם דוגמה. המון המון פעמים קורה שמגיעים אלינו יזמים, אנחנו מביאים את המוצר לפרודקשן, אנחנו מביאים מבחינת פיתוח את המוצר לפרודקשן, יש את הכפתור סנד, ואז עצור. למה עצור? עצור כי יכול להיות שזה לא מספיק טוב. בואו נכניס עוד פיצ'ר, בואו נכניס עוד פונקציונל. למה? כי אני מפחד, כי זו הזדמנות חד פעמית, כי המשתמשים שאילו את המוצר שלי לא יסליחו לי, יש לי הזדמנות חד פעמית, לא יסליחו לי. ויכול להיות שזה לגמרי נכון, כל עוד ההחלטה הזאת היא לא נובעת מפחד, מכישלון. כל עוד אתה יכול להסתכל על כל התמונה, אז מה התמונה המלאה שבן אדם? ושוב פעם, יכול להיות שההחלטה היא נכונה, לא לצאת לשוק, זה לא הזמן נכון לצאת לשוק, צריך להכניס עוד פישה. אבל צריך להסתכל על התמונה המלאה, מה יקרה כשאני לא יוצא לשוק? המתחרה יכול להיכנס, הוא יכול לחסום אותי. ברגע שאני לא יוצא לשוק, אתם יודעים מה? כשאני התחלתי לעבוד ביום הראשון עם מוביל, אחד מהדברים שאני זוכר עד היום, מה שהמנכ"ל של מוביל אמר לי, אני רוצה שהמשתמשים יגידו לי לא. אני לא רוצה לחיות בבועה, אני רוצה שיגידו מה לא טוב אצלי, ואני אדע לתקן את זה. ככל שאם אני יוצא פה, ואם אני יוצא פה, הפער בין נקודה הזאת ונקודה הזאת זה כמות המשתמשים שיש. אז אני גם פה אני יכול לקרות. אבל פה אני כבר יצאתי, פה כבר אמרו לי, אני יודע לתקן את זה. ואם עשיתי דברים נכונים, אז היה לי כבר את ה-3-4 חודשים קדימה, וכבר סברתי את ה-100,000 משתמשים הראשונים שלי. אז שוב, כשמסתכלים על כל התמונה, מה היתרונות ומה החסרונות של קבלת החלטות, ההחלטה מגיעה במטען ממקום נכון, אז ככה צריך לעשות. ודבר נוסף לקבלת החלטות, זה מצב הרוח שלי. אני אתן לכם דוגמה אמיתית. זה ציר הזמן. ופה זה ועדה לשחרור אסירים מהכלא. מה? זה ועדה שמחליטה לשחרר אסירים מהכלא. ועדה שחרור מהכלא. אסיר מגיע, סליחה, קטטה, אני לא אעשה את זה שוב, משחררים לא משחררים. אסור לדאוג לדבר הזה. שמונה בבוקר. זה היה מישהו מכאן. נראה לי מישהו מהאוניברסיטה עשה במחקר הזה. יכול להיות. זה שם. יכול להיות. וזה ציר הזמן.
מה היחידות? היחידות הן מאוד פשוטות. פה משחררים, פה לא משחררים. ביציר יציירים, שבוע, שנים, זמן. שמונה בבוקר? ארוחת צהריים. ארוחת צהריים, ארוחת קפה, ארוחת צהריים, הולכים הביתה. אז בנקודות שאנשים רעבים, ההחלטות שהם לוקחים זה החלטות שלי. אז ברגע שאתם יודעים לקחת איזו החלטה מאוד מאוד חשובה, חשוב שתסתכלו על עצמכם מאיזו נקודה. לא לקחת את ההחלטות מנקודות אימפולסיביות, מנקודות שמשהו מפריע לכם, חשוב להסתכל שאתם מאוד מאוד שקולים והכל טוב אצלכם, וההחלטה הזאת נובעת ממקום בריא. מה זה עשה מתן? איך אני בעצם מנהל מסע ומתן ברמה האמיר? אני יכול להגיד לכם שמדי יום אני מנהל לפחות 3-4 מסע ומתן. כאלה וכאלה. עם אשתי, עם ילדים, עם מנהל החברה, וכולם. כולם חייבים למסע ומתן. יש אגב קורס מאוד מאוד חזק בכל הנושא הזה. זה קורס שלם שבעצם עשה לי קפיצת מדרגה. אני יכול להגיד לכם ש... לפני שצברתי את הניסיון, ואני ממשיך להתכונס במסע ומתן, אני איבדתי המון המון כסף בחברה. במצטבר אני חושב ש... אני מפחד להגיד את המספר הזה, אבל אני מרגיש לי שיותר משנה לא דיברתי עם אשתי, ועוד כל החיים עשינו שאני יכול להיות שפחות מכל שאני מגזיר. אבל כל הברוגז הזה מגיע ממקום של ניהול מסע ומתן לא נכון. אז אני צריך לא. כאשר באותו ציר יש לנו הרבה כוחנות, הרמת לנו שליטה או חוסר שליטה, המסע המתן כזה הוא מתארך מאוד מאוד קשה, ובמסע המתן כזה אין win-win situation. כשאני מגיע לנקודה הזאת זה win-lose, כשאני מגיע לנקודה הזאת זה lose-win, וכשאני מגיע לאמצע, זה פארו. זה ונלוז, ונלוז. כי אני לא הגעתי לכם, כי אני לא מקסמתי את המסע ומתן שלי לצורה מקסימלית. אני פשוט התפשרתי למשהו שאני יכול לחיות את זה, אוקיי? אז לא ניצחתי באותו המסע ומתן. אז אתם יודעים מה? בואו נסתכל על הנקודה הזאת. אני ניצחתי באותו המסע ומתן. מה ההשלכות שלו? אותו הניצחון שלי. מה קורה לצד השני? פגעת בצד השני, והוא לא ירצה לנהל אותך שוב מסע ומתן. הוא לא, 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 לא ירצה להיות איתי. אני לא יודע מה בעצם הצד השני, מה יקרה בעצם בו, כי בעיקר בישראל אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד קטן. וכולם מכירים את כולם. ורגשי.
מסע ומתן כזה, יכול להיות שפה אני הצלחתי להגיע למשהו נקודתי שרציתי להגיע, אבל התקשורת כבר לא תהיה לי אותו בן אדם. הבן אדם כבר לא יביא ללקוחות. וכשהוא ידבר עליי, הוא בטח לא יגיד עלי דברים טובים אחר כך. אז זה השלכות של, של אותו מסע ומתן שאנחנו מנהלים באותו סביב, אוקיי? את אותו קורס אני לקחתי בזמן מסע, מסע ומתן מאוד מאוד כבד. אנחנו היינו במסע ומתן ב-700,000 שקל. והמסע ומתן הסתיים בפציעה. אנחנו יצאנו מחיוב כולנו, כולנו מרוצים. אז איך אנחנו בעצם גרמנו לזה? אז אנחנו הפסקנו לנוע בציר הנכי. אנחנו יצרנו את זה. אנחנו פשוט הגדרנו תורה. ואיך אנחנו עושים את זה? איך בכלל נגשם לדבר? במסע ומתן קלאסי, כשסביבים אחד לפני השני, אנחנו מתנהלים מתוך האינטרסים שלנו. אנחנו לא חושבים על הצד האחר. במסע ומתן כזה, הדבר החשוב שבאמת מתחילים זה מנסים להבין בצורה אותנטית ואמיתית מה הצרכים האמיתיים של אותו בן אדם, של אותם אנשים שאנחנו מנהלים את המסע ומתן. וזה לא straight forward. אתה חייב לי כסף, אני חייב לך כסף. מה האינטרסים? האינטרסים יכולים להיות הרבה יותר, זה שיתופי פעולה, זה דברים. המסע ומתן מתחיל מזה ששואלים המון המון שאלות. שכל השאלות הן נגזרת של אותם שאלות, מה חשוב לך. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? וברגע שהצד השני מתחיל להגדיר את הרצונות שלו, ואני יודע מה הרצונות שלי, ואני שוב, אני בתור איש מנהל את מסע ומתן, גם יוצא מהסקופ של כסף או כל דבר שאתם מנהלים או לא, אלא בכלל מה הרצונות שלי מהקשר עם אותו בן אדם, אני מתחיל לקשר את הדברים האלה. אני מתחיל לעשות קישורים. וברגע שהקישורים האלה מתחילים להיווצר, הרבה יותר קל לי לבצע את מסע ומתן. אז בקצרה אני יכול להגיד לכם, יש פה... איך אפשר מהיבט של צרכים של הצד האחר, מה הוא באמת צריך. וכאשר ניגשים למסע ומתן, חשוב לפתוח אותו מסמולטוק. כעבירת תאונה, צריך לפתוח מסמולטוק ממשהו שמאוד מאוד מרגיע. ברגע שכולם נרגעו, צריך לשאול את השאלות, צריך לדבר על צרכים. צרכים לשאול אותו בן אדם. ולשאול על הצרכים שלו, ולשאול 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 ולשאול, וברגע שאתם שמעתם את הצרכים, הדבר הבא שהוא מאוד מאוד קריטי, זה לשקף. זה פשוט להגיד מה אני שמעתי. למה זה חשוב? לוודא. למה עוד? ברגע שאני משקף, הצד השני שומע ומבין שאני שמעתי אותו. זה לא אומר שאני מסכים איתו, הוא פשוט יודע ששמעתי אותו ואני מבין את הצרכים שלו. מסכים לא מסכים זה משהו אחר, אבל אני מבין לגמרי מה הוא אומר. וברגע שהבן אדם השני מבין לגמרי מה שאני הבנתי אותו, הוא הרבה יותר פתוח למשא ומתן.
ורק בנקודה הזאת מתחיל הדיאלוג. הדיאלוג הזה כבר מתחיל בנקודה אחרת לחלוטין. אני יודע מה בן אדם צריך, אני יודע בצורה הרבה יותר רחבה, ואני ידעתי לקשר את הנקודות האלה. אני יכול לספר לו לצרכים שלי מי היבט הרבה יותר רחב, ולעשות את הכישורים האלה שציירתי קודם לכן. בדרך כלל, מהניסיונות שלי, גם עם עמיתים שעבדתי איתם, וגם עם לקוחות, הדבר הזה הצליח. הדבר הזה הצליח, וזה טוב. להבין מה הוא חושב, להבין מה אורך החיים שלו. אם אנחנו
לדוגמה, אנחנו מדברים על יוסף שהוא נהג מונית, אז אנחנו יודעים על יוסף שהוא מגיע מותש הביתה בשמונה בערב, והוא פותח את הטלוויזיה ולא אכפת לו, והוא פותח את הבנים שהוא לא רוצה לדבר עם אשתו, ובבוקר הוא קם ומתיישב ויש לו פקקים ויש לו לקוחות ומבלבלים לו את המוח, ויום קשה ונורא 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 ונורא, 12 בצהריים, ארוחת צהריים, פוך, סוף סוף ליוסי יש שעה אחת של מנוחה. סוף סוף יוסי יכול להיות לבד, יכול להיות הוא פותח את הטלפון שלו ורואה שם כפתור ורוד. וואו, כפתור ורוד, דוחס לכפתור ורוד, זה בדיוק מה שיוסי צריך ברגע הזה. ויוסי הזה מתלהב מהכפתור ורוד, והוא בא לספר לחבר שלו שהוא גם נהג, וואו, תסתכל איזה כפתור ורוד מצוין יש לי על טלפון, תשתמש בכפתור הזה. והכפתור הזה עובר לעוד נהג, עוד נהג, עוד נהג, עוד נהג. וברגע שאנחנו תפסנו את כמות הנהגים, נהגי מוניות, אנחנו יכולים לפתח את המוצר שלנו הלאה, אנחנו יכולים לפתח אותו לנהגי אוטובוס, ואנחנו, ברגע שתפסנו את נהגי אוטובוס, אנחנו יכולים לפתח אותו הלאה לאנשים שנוסעים באותם אוטובוסים, לאנשים שנוסעים באותם... יש לך מונח, לא יודע, היה לי אדפטרס, לא? אה? המציאים המקדמים, אלה שהם בעצם הגיקים שמתחברים למונח. זה הגיקים, אבל מה שחשוב זה לא לפגוע כמעט, כי ברגע שאתה מדבר על פרסונה ולא על פרסונה, אתה יודע מה זה פרסונה, כן? מדבר על פרסונה זה מונח מאוד מאוד רחב, אתה צריך לפגוע ברגע שאתה יוצא לשוק, בול, ממש בול. ואז אותו בן אדם, אני יכול לספר לכם על עצמי, פעם ראשונה כשראיתי את אינסטגרם, אני הייתי אז חובב צילום, אינסטגרם יצא, אחרי שבוע שהוא יצא לשוק, אני כבר הורדתי אותו, ואז באינסטגרם לא היה נראה כשהוא נראה היום. הוא היה בנוי במיוחד לאנשים שאוהבים לצלם, כאילו לא סתם אוהבים לצלם, כי כולם אוהבים לצלם, כי הייתי יוצא לפעמים ביום שישי בבוקר לצלם, כי זה היה התרגיל שלי. וביום שישי בערב כשהייתי חוזר, הייתי פותח פוטושופ ויומיים מתבזבז על הפילטר. ותראה, זה ככה צריך לזרוק את הפילטר, באינסטגרם, כפתור אחד, פילטר, כפתור שני, פילטר. הם פגעו בבול, הם פגעו בול בצרכים שלהם. ואז אני הייתי אמבסדור שלהם. אני באתי לכל החברים הצלחים שלהם, במו ידיים. אני הכרחתי את כל החברים שלי להוריד את זה ולהשתמש בזה, אמרתי, זה מדהים, זה נפלא. ואז כשהם תפסו אותנו, הם תפסו עוד ועוד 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 ועוד. אתה גם נותנים להם את הפידבק הראשוני בעצם, הרבה פעמים הם רואים המשתמשים הראשונים, מה אולי כן, מה לא, אולי תעמוד בזה, ומשתמשים את זה. לחלוטין, כי הפער בין זה שזה, אני כמעט צריך את זה, זה מאוד מאוד נחמד, ווואו, זה משנה לי את החיים, אתם הבנתם אותי, אתם הבנתם את הצורך של הועדים. כי כבר אני ארוץ ואני אספר. אגב, פייסבוק גם עשו את אותו דבר. היום כשאנחנו מסתכלים על פייסבוק, אנחנו אומרים, זה משהו גבר, אבל בסופו של דבר, מרק עשה את המוסר של עצמו, הוא גנב את הבסיס הנתונים שלו, לייק, דיסלייק, קרא לחברים שלו, לייק, דיסלייק, לייק, דיסלייק, לייק, דיסלייק, תפס את הקהילה הראשונה, ואז התחיל להגדיל את הקהילה הזאת, ועל בסיס אותה קהילה להגדיל את הפישר ואת הפישרזה שלו ולהגדיל את המוצר שלו. ולפעמים, ויש מקרים בודדים אגב, אני יכול להגיד, שאנחנו כן, אני רוצה לספר לכם על הקייס סטאדי שאנחנו נצטרך עוד אותו להעביר, שנקרא אספרסו קלאב, אנחנו בעוד סדר גודל של 7-3 יוצאים לפרודקשן, משנים לאספרסו קלאב את כל מערך הדיגיטל שלהם. שזה טיפה יותר שונה, אנחנו לא מדברים שם על יוזר אחד, אנחנו מדברים שם על הרבה הרבה משתמשים. אז הוויז'ן של אספרסו קלאב הוא פשוט לשתות קפה. הבעיה של אספרסו קלאב, שקפה שלהם מאוד מאוד פשוט לשתות ולקצת כפתור, אבל להזמין קפה זה קצת יותר קשה. כי מה שאני צריך בשביל להזמין קפה זה להתקשר למוקד. להגיד טה-טה-טה-טה-טה, אני סשה, פה את הכרטיס האשראי שלי. הכרטיס האשראי שלך לא עובר, אני מתחיל להתעצבן. אני מתחיל להתעצבן, בסופו של דבר אני מבין, וזה ספרה לא נכונה. אני מבין שזו טעות שלי, אני אבל אני כבר עצבני עליה. אני כבר עצבני על התהליך. אז הקפה מגיע ל-50 קפסולות, ה-50 קפסולות האלה נגמרות, אני מסתכל על הקפה, אני בא לי לשתות את הקפה הזה, אבל לא בא לי להתקשר למוקד. אני אתקשר לו מחר. מחר אני מתעורר שוב לדבר איתם,
ועל הדרך הם יכירו לעוד משהו? לא בעל. ואז עבר שבוע, שבועיים אני מתקשר למקד. מה קורה לחברה? חברה במשך שבועיים לא מוכרת לי. לא מוכרת לי. למה? כי התהליך הרכישה שלהם הוא מאוד מאוד לא נוח. אז אנחנו נכנסנו לברנסטורמינג מטורף יחד עם החברה הזאת במשך ארבעה חודשים. אנחנו הגענו עם קונספט של פשוט לשתות קפה ופשוט להזמין קפה, וניסינו לשבור את החידה איך אנחנו מזמינים קפה בלחיצת כפתור. בלחיצת כפתור אחד, ממש, פעם, הקפה מגיע אליי. למה ישבנו לקצוע במשך מספר חודשים וחשבנו איך אנחנו פותרים את זה? כי לאנד יוזר זה נראה מאוד מאוד פשוט, כפתור אחד. בסופו של דבר, מה שקורה ברקע, אנחנו מפענחים, אנחנו חילקנו את המשתמשים לשמונה משתמשים שונים לחלוטין. לפי מנגיוש, לפי מה שיש להם, לקוחות של מי הם, אנחנו יודעים לפענח את אותם משתמשים, את הרצונות שלהם. מה שאתה צריך באפליקציה ומה שאתה צריך באפליקציה, רוב הסיכויים זה יהיו דברים שונים. מה שאתה צריך באפליקציה זה קיים כנראה דבר שונה. אז בתהליך הכניסה של האפליקציה, זה תהליך טיפה שונה למשתמשים חדשים, ומתחת לזה יש תזרימי זרימה מאוד מאוד קשים, תהליך של לוגין, כמה שהוא פשוט ליוזר, מבחינת פיתוח זה תהליך שלקח לנו הכי הרבה זמן לפתח את הלוגין. לפתח את המוח, איך אנחנו מפתחים את אותם המשתמשים ואיך אנחנו מבינים מי הוא המשתמש ומה אנחנו מבינים. משחק שיעור עצמו, כאילו איפה הוא... לחלוטין. ואז בסופו של דבר, ברגע שאנחנו יודעים מי הוא המשתמש, אנחנו יודעים שהמשתמש הזה נכנס לקפה ויגיע לו בדיוק אותה כמות של קפה ובדיוק אותו קפה שהוא צריך כרגע. ותהליך רכישה בעוד מספר שבועות יהפוך להרבה יותר קל לחברה. אז לפני שאנחנו מגיעים ל-traditional development של features, mock-up, design ו-development, אני חושב שהתהליך הכי חשוב זה בעצם להגיע ולפענח מי הוא משתמש, מה אני רוצה להגיע ואיך אני רוצה להגיע לאותו משתמש. כי מה שאני פינקתי את זה, זה כבר תהליך שהוא מאוד מאוד, עד לנקודה הזאת, עד לנקודה של A-B-Testing, זה תהליך שהוא מאוד מאוד טכני שאנחנו יודעים לעשות אותו, אתה מושב, מאפיין, אתה מושב מתכנת, אתה מושב QA, טיק-טיק-טיק-טיק, מנהל פיתוח, מנהל מוצר, וכולם יצאו לעשות את העבודה שלהם, והכל טוב לעצמם. A-B-Testing הוא גם תהליך, אתם יודעים מה זה A-B-Testing או? A-B-Testing, למי שלא יודע, זה תהליך של האם כפתור אדום או כחול עובד את הכתור. במילים הכי פשוטות. אנחנו באתר שלנו ניסינו כמה פעמים, באתר הקודם שלנו, ניסינו להפוך את הכתור הכתום לכפתור ירק רק, והקונברשן שלנו לא עלה. זאת אומרת, מה המשתמש רואה ומה המשתמש קורה? זה לא ברמת כפתור והצוות כמובן, זה תהליך הרבה יותר קשה, אבל לתת למשתמש, למספר משתמשים, לפעמים אנחנו מוצאים מצב שמשתמש אחד ומשתמש שני רואים משהו אחר, ואנחנו מסתכלים מה מקנברט יותר טוב, איזה דברים עובדים יותר טוב מבחינת משתמשים, ולפי אותו A-B-Testing אנחנו יודעים לגזור אחר כך איך בעצם נראה המצב הסופי. וקייס סטאדי אחרון. יורוויז'ן 2016 לפי דעתי. הגיעו, אז היינו צודקים, המטרה של יורוויז'ן זה בעצם להביא את הבחורה הזאת שנקראת, שקוראים לה סמרה, היא מאזרבייג'אן, להביא אותו לפיינל. תהליך מרתק, אנחנו עברנו פה במשך חודשיים. סמרה לא הגיעה לפיינל, לא זכתה במקום ראשון, משהו לא עבד, למרות שסובייקטיבית אני יכול להגיד לכם שאנשי שיווק ואנשי פיתוח, כל הצוות עבד שם צוות מאוד מאוד גדול של פרודקשן על הדבר הזה, היה שם צוות מעולה, מאוד מאוד חכם, אנשים מאוד מאוד חכמים, שהגיעו אלינו בלי להגדיר את ה-perfect user, בלי להגדיר מה הם בכלל רוצים. הם הגיעו אלינו מאוקראינה, התקשרו אלינו, יום למחרת הצוות של 10 אנשים, הצוות של אוסרן, אוקראינים, מנהלי שיווק של חברה מאוד גדולה, הגיעו לישראל, התיישבנו בחדר, במשך שבועיים חשבנו איך אנחנו בכלל יכולים. ומה שזיהינו זה, המטרה הייתה כזאת, הקונברשן פה הוא מאוד מאוד פשוט, צריך להתקשר, לעשות וואק לבחורה.
איך אנחנו נעשה את הדבר הזה? ואז אנחנו זיהינו, כי מצד אחד יש את הבחורים האזרבייג'אנים שיושבים שם איפשהו באזרבייג'אן, אבל זה לא פלח שוק מספיק גדול כדי שתזכה באירוויז'ן. איך אנחנו עושים בכלל? ואז אנחנו הבנו שיש מולדת בחורה מאוד מאוד יפה. שאנחנו צריכים להתמקד ביופי שלה, ואנחנו לקחנו בין הגילאים של 14-16, בגילאים של 14-16, והחלנו להסתכל מה מוצאים. והבנו שאותם בחורים בין 14-15-16 ירצו להצביע לה, אם הם יאהבו לה. ואנחנו בנינו סטרקצ'ר של שלח הגדול. שלח הגדול שבעצם תשדר אונליין כל מה ששם ועושה במשך הזמן שלהם. והפרס הגדול זה סיבוב הופעות מסביב לעולם עם בחור שצובר הכי הרבה נקודות בתוך האפליקציה יחד עם הצבע של סם. כאשר המטרה שלהם הייתה שיתוף והבאה של משתמשים אחרים. זאת אומרת, הייתה שם אסטרטגיה של צבירת נקודות. אז מצד אחד היה לנו וידאו אונליין 24/7, ומצד שני אנשים עשו ווטים ודיסקסו על הדברים האלה. הדבר הזה הביא לתוצאה, למרות שה הזמרת לא זכתה בסופו של דבר, זה הגיע ליחס המרה שלא ראיתי לעולם. אנחנו תוך שבועיים הגענו על ידי כמובן השקעה בשיווק דיגיטל, ל-200 מיליון, 200 אלף משתמשים, כשיחס המרה היה 16%, מטורף. 16% ל-200 אלף הצביעו לסמארה.